אתם יודעים, בבית מאוד מאוד קשה שהילדים אומרים לך, הילדים אומרים לך, לא רוצה, לא בא לי, אין לי כוח. כל המשפטים האלה, האמא ככה מתכווץ להלב. שומעת את זה, לא רוצה, לא בא לי, קשה לי, אין לי כוח. שהילדים מתחצפים, יש להם ילדים מאוד יהירים, עם גאווה עצמית משלהם. קשה מאוד להתנהג איתם. קשה מאוד להתנהג איתם. אז מה עושים? אז באים לילד, אומרים לו, לא אומרים לאבא לא רוצה, לא אומרים לאמא לא בא לי. מה אתה צריך לעשות? אתה יכול להגיד קשה לי. תגיד קשה לי. קשה לי, זה מקובל. אבל לא רוצה ולא בא לי, אני לא רוצה לשמוע. שזה לא יהיה שגוע לשונך. אין כזה דבר לא בא לי. אין לי כוח. תגיד קשה לי. אז הילד אחרי שהוא לומד את זה, אחרי כמה פעמים, אז הוא בא והוא אומר לאמא, אני מבקשת איזה משהו, תיקח את הסלסלה, תרד זה, זה. אמא, קשה לי. קשה לי, כבר יש פה רווח של שני דברים. גם הילד כבר הרוויח את הכיבוד אביהם, הוא לא אומר לא, לא אומר אתה לא רוצה, לא סותר את דברי ההורים, לא זה. וגם, ברגע שהוא אומר קשה לי, אמא ששומעת ילד שאומר קשה לי, כבר היא מתרככת מבפנים, כבר היא רוצה לעזור לו. כבר היא באה ככה ואומרת, מה? קשה לו, אני לא יכולה. אז היא כבר עושה חצי מהעבודה בשבילו, הוא רק צריך לסגור את הפינות הקטנות. קשה לי. אותו דבר זה עם בורא עולם, אחים יקרים. אם בן אדם יבוא, ובורא עולם גורם לו איזה גזרה, איזה משהו, איזה צרה, איזה תקלה, איזה עיכוב, הבן אדם בא, מתלונן, מתלונן בורא עולם. לא יכול, מה לא יכול? כל פעם קשיים, כל זה, לא בא לי, אין לי כוח, בורא עולם, די, אין לי כוח את המצווה הזאת, תזה, תזה. לא רוצה, לא בא לי, די בורא עולם, סגור את זה, תוריד את זה מעליי. אבל אם בן אדם ישנה את המילים ויגיד, אבא, קשה לי. קשה לי עם זה, תבין אותי, קשה לי. קשה לי זה משהו אחר. קשה לי, זה לא חוצפה. קשה לי זה אומר, אני צריך את העזרה שלך. בורא עולם תעזור לי. כשבורא עולם קשה, שומע קשה לי, אז הוא יבוא לעזור לך. הוא ירד עד למטה ויבוא להרים אותך. הוא יבוא להרים אותך, אבל רק תגידי שקשה לך. תתלונני? לא. תגידי, קשה לי. הייתה איזה גברת, בעלה בעל שם טוב הקדוש, אמר לו, תשמע, אני חייבת, תחליף לי את הבעל הזה. הבעל הזה, זה לא רוצה, לא בא לי ואין לי כוח. שלושתם בקטגוריה. אמר לה, בעל שם טוב, מה את רוצה שאני אעשה? לא יודע, תחליף לי אותו, תחליף לי אותו. בעל שם טוב, כידוע, מסופר בנפלאות שלו שהוא היה עושה, לקח אותה לאולם. באולם הזה רואים מלא חבילות, מלא חבילות. הוא אומר לה, תשמעי, זה כל החיים של כל בני אדם. את רוצה, תחליפי איזה חבילה שאת רוצה, נסדר לך איזה משהו, נסגור דיל, $200. נחליף לך את החבילה. היא באה, מחפשת, חבילה הזאת, חבילה הזאת, וואי, מה, תשמע, כל החבילות האלה, חבילות גדולות, אני לא יודע, חבילה הזאת, חבילה הזאת. אין לך פה איזה חבילה, משהו קצת מדיום, שמאל, משהו, מה זה כל החבילות שהאלה גדולות? אומר לה, תראי פה מאחורי הקוננית, אולי יש איזה משהו. היא הולכת מאחורי הקוננית, באמת רואה איזה חבילה כזאת, היא קטנה נחמדה. אומרת לו, טוב, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, זה החבילה שלי, מעכשיו אני לוקח אותה. אמר לה, בעל שטוב, אין לי בעיה להחליף לך, אבל זה כבר החבילה שלך. בן אדם מחפש תמיד את מה שלא, לא, רואים את הקשיים של אנשים אחרים בעולם. אבל תדע לך, כמו שאתה רואה את הקשיים של אחרים, ואת אומר, אלא, אין קושי, אין קושי, רק את הקשיים שלי אני בוכה כל הזמן. גם הם אותו דבר מסתכלים עליך ואומרים, מה היא בכלל לא סובלת? רק אני סובלת. כל אחד רואה את הקשיים הפוך. לכן, חברים יקרים, לצעוק לבורא עולם, קשה לי! בורא עולם יבוא להושיע. אבל מה שצריך כן להפסיק, זה להפסיק להתלונן.